את לישון, כתבה ריקי זקן. רק לישון, כעת צריך. כדי שיהיה מחר בבוקר רענן. כדי שלא יהיה עצלן. רק לישון, כעת צריך. כי הגוף רוצה לנוח, והעיניים עייפות. הגוף רוצה לנוח, לאגור כוחות. רק לישון, כעת צריך. שיהיה מחר בבוקר מבריק. כדי שמחר לא אפעק בקול. רק לישון כעת צריך, וזה הכל. ברכה מהירח, כתבה ריקי זקן. ברך אותי ירח, שיהיה לי לילה שמח וחלומות נחמדים. ברך אותי ירח, שיהיה לי לילה טוב וחלומות מתוקים. ברך את לילי, שזור כוכב בשערי, והכוכב ישיר את שירי. ברך את הכוכב ירח, שלא יפסיק לשיר. ברך אותי ירח, בשלמותך. ברך אותי, בצחוקך. בקולך לוחש לי סיפור, ברך אותי ירח, בסיפור לילה טוב, שמח. ברך אותי ירח, שיהיה לי לילה טוב. גיבור מהחושך, כתבה ריקי זקן. חושך בחדר, נרדם כנראה. אני עושה לו פרצופים, הוא איננו רואה. קורא לו חושך, חושך, התעורר. והחושך מתחבא. מיד כשהוא רואה את הפנס, הוא נס. אני קורא לחושך, חושך, חושך, התעורר. מצאתי צללית על הקיר, בוא נשחק. אני אהיה צללית מפלצת, אבל החושך מפחד.
מיד כשהוא רואה את הפנס. פנס. ואני למיטה נכנס, גיבור מהחושך השחור. גמדי החוטים, כתבה ריקי זקן. היום אלמד להכין צמידים לבד, בלי עזרה של אף אחד. יש לי חוטים צבעוניים, הוצאתי את כולם, הנחתי אחד ליד השני. ניסיתי לבחור צבעים לצמיד המיוחד שלי. ואז, אוי, זה נורא, הביטו מה קרה. כל החוטים נראים עכשיו כמו כדור חוטים אחד. לקחתי הכדור בידיי וניגשתי להוריי. אבא ואמא אמרו, אל תדאג. בלילה מגיעים גמדי החוטים, בפרימת קשרים הם אלופים. לך לישון כבר מאוחר, תכין צמידים יפים מחר. נכנסתי למיטה אבל לא הצלחתי להירדם, כי חיכיתי להם, חיכיתי לגמדי החוטים. חיכיתי וחיכיתי, פיאקתי וחיכיתי, התקרבלתי וחיכיתי, נעצמו עיניי וחיכיתי. פתאום, כמו משום מקום, ראיתי כובע קטן אדום, מציץ מאחורי הארון, רץ לכיוון החוטים שלי, אחריו רצים עוד שני גמדים. קופצים על כדור החוטים, וחוט אחר חוט אל מותניים הם קושרים. ומסתובבים ומסתובבים, נראה כאילו הם רוקדים. נדמה לי שגמד אחד רץ לעברי. לא, זה אבא שהגיע להעיר אותי. צצתי מיד בחוטים, חוט ליד חוט, מסודרים. איבדתי בארון הבגדים, לחשתי תודה לגמדי החוטים. היום אלמד להכין צמידים לבד, בלי עזרה של אף אחד. אולי רק קצת, בלי להגזים, מגמדי החוטים. דובי דובון, כתבה ריקי זקן. אני דובי דובון, בחורף אוהב רק לישון. העירו אותי בבקשה כשתיגמר השלכת, וילבלבו שוב פרחי השדה. העירו אותי כאשר השמש שוב תצא. במלוא עוצמתה מחייכת בשמיים שקטה.
העירו אותי כשילך הענן. העירו אותי כשהחורף הסתלק לו מכאן. אני דובי דובון, בחורף אוהב רק לישון. הלילה כאן, כתבה ריקי זקן. השמש שקעה בים, הירח נרדם, כוכבים יוצאים, אומרים שלום, מנצנצים. הלילה כאן, ישנים פרחי הגן, נרדם גם העץ, בין ענפיו סנאים מתכסים בעלים ונרדמים. הלילה כאן, רוח מפזרת חלומות לרוב, שורקת לילה טוב. צב אבנר, כתבה ריקי זקן. זה סיפור על צב חבר, שמו אבנר. כאשר הלילה מגיע, הצב אבנר מתעורר. כן, מקרה תמוה, הרי הלילה בא לישון, זה ידוע. אך הצב אבנר, כאשר מגיע הלילה, הוא מתעורר. מביט אל השמיים וסופר. כוכב ועוד כוכב, עד שיגמר. כן, מקרה תמוע, הרי הלילה בא לישון, זה ידוע. הצב אבנר בלילה מתעורר. כיף לספור כוכבים, הוא אומר. כל כוכב זוהר, הסיפור לו אחר. צב חבר אבנר בלילה מתעורר. כן, מקרה תמוע, הרי לספור כוכבים זה בלתי אפשרי, זה ידוע. אך הצב אבנר מביט אל השמיים וסופר. זה הזמן לישון, כתבה ריקי זקן. זה הזמן הכי נכון ללכת לישון. בוא נדובון, נלך לישון. בחדר מחכים הבובות, הקוביות והדובונים.
לילה טוב אומרים. בחדר הצעצועים הלכו לישון, זה הזמן הכי נכון. זה הזמן הכי נכון ללכת לישון. בוא נדובון, נלך לישון. נשירה עכשיו על ירח, על כוכב. נשיר שיר קטן, נשיר שיר חלש. נבמבם ונרדם. זה הזמן הכי נכון ללכת לישון. בוא נדובון, נלך לישון. חמש כבשות, כתבה ריקי זקן. חמש כבשות קפצו מעל גדר, קפצו להן, קפצו להן, אחת רחוק ברחה מהן. הלכה לה למקום אחר. ארבע כבשות קפצו מעל גדר, קפצו להן, קפצו להן, אחת רחוק ברחה מהן. הלכה לה למקום אחר. שלוש כבשות קפצו מעל גדר, קפצו להן, אחת רחוק ברחה מהן. הלכה לה למקום אחר. שתי כבשות קפצו מעל גדר, קפצו להן, קפצו להן, אחת רחוק ברחה מהן. כבשה אחת קפצה מעל גדר, קפצה לה, קפצה לה, עד שהתעייפה לה. הלכה לה למקום אחר. טווס החלומות, כתבה ריקי זקן. יש לי חלומות על איפה שהייתי ועל איפה שעוד לא. יש לי חלומות על ארצות רחוקות, ובכל החלומות אני ממריא, בכל החלומות אני אף במרומים. לא תייף בחלום לי אף, בחלום אני טווס. טווס צבעוני עם כנפיים גדולות, אני טווס החלומות. ואני קורא לאמא, בואי מהר לראות, ראי, אני טווס החלומות. אמא מגיעה, אך הטווס נעלם לו. אז אני מחכה שיגיע שוב הלילה החשוב.
כי יש לי חלומות על איפה שהייתי ועל איפה שעוד לא. יש לי חלומות, אני טווס צבעוני עם כנפיים גדולות. ירח במרומים, כתבה ריקי זקן. שלום ירח, אני שמח שאתה כאן. חיכיתי לך הרבה זמן. ירח במרומים שולח נשיקה. ירח במרומים זורח בשבילך. שלום ירח, אני שמח. באת אורח עם אורך הזורח. כל יום חיכיתי לך, קם. ירח במרומים שולח נשיקה. ירח במרומים זורח בשבילך. לו היו לי כנפיים, כתבה ריקי זקן. לו היו לי כנפיים, הייתי אף בשמיים. כמו שחף, כמו חסידה. הייתי אף מעל הים. אצבעותיי נוגעות במים, כנפיי חותכות את השמיים. הייתי אף מצמרת אל צמרת, ובין ענפים גבוהים מוצא לעצמי צל. לו היו לי כנפיים לעוף מעל גדות, מעל שדות, מעל מטעי הירקות. לראות הכל הרוחב, בלי התחלה ובלי סוף. גם אני הייתי רוצה להיות ציפור, לשיר בדרור. לו היו לי כנפיים, אולי הייתי מלאך, שמח כל כך. הייתי אף ונעלם, גבוה בשמיים, לו רק היו לי כנפיים. לילה טוב לילי, כתבה ריקי זקן. לילי הולכת לישון, לילי סוגרת חלון. לילה טוב לילי, לוחש הבלון. וקוביה מתגלגלת, לילה טוב לילי לוחשת. לילה טוב גם לדובון,
השוכב קרוב ללילי, ממש קרוב. אשמור עליך דובון, אתה יכול כעת לישון. מכסה לילי את הדובון, מחבקת. לילה טוב, לילי לוחשת. לילי הולכת לישון, לילי סיימה את היום. וגחלילית אצלה בחדר יושבת על שעון. זוחלת לילי לתוך החלום. ונשיקה לה בצבע צהוב לגחלילית. במיוחד בשביל לילי. לילה טוב, עולם. כתבה ריקי זקן. לילה. לילה טוב. טוב לישון קרוב. קרוב ליד הדור. קרוב אל קולה הלוחש של אמא. אמא אשר אותי מרדימה. לילה טוב לי שרה, אמי היקרה. מימי, מי הוא זה? מי הוא? המתוק הזה, היפה, החכם. אמא לי שרה, עם קולה, נרדם. שרה אמי, לילה טוב, עולם. וכוכבים יוצאים לנצנץ בתוך הלילה. נרדם עם קולה. מימי, מי הוא זה? מי הוא המתוק הזה? היפה, החכם. שרה אמי, לילה טוב, עולם. לילה טוב קטן, כתבה ריקי זקן. לך לישון קטן, מחר יפרחו הפרחים בגן. לך לישון עכשיו, שלח נשיקה לכוכב. עצום עיניים קטן, מחר ישוב הענן. לך לישון שמח, שומר עליך הירח. לך לישון קטן, מחר יפרחו הפרחים בגן. לך לישון עכשיו, שלח נשיקה
לכוכב. עצום עיניים קטן, מחר ישוב הענן. לך לישון שמח, שומר עליך הירח. לילה טוב קטן, לילה, כתבה ויקי זקן. יצאתי לחפש את השמש והיא איננה כאן, רק חושך בחוץ ונרדם הענן. כוכבים בשמיים, עצמים עיניים, יצאתי לחפש את השמש בשמיים והיא איננה כאן. את מקומה תפס לו הירח. מאחל לכולם לילה שמח. סיפור לילה טוב, כתבה ריקי זקן. כשאלך לישון השמש תשקע, אתן לאבא ואמא נשיקה, אומר לילה טוב, אחבק את הבובה אליי קרוב, אספר לסיפור על אבא דוב. אבא דוב טס אל הירח, אבא דוב רחוק, וכשישוב אבא בובתי הוא יספר לך סיפור לילה טוב שמח על הירח. כשאלך לישון והירח יזרח, אתן לבובה נשיקה על המצח, נרדה מכדב קרוב בלילה טוב. סיפור לפני השינה, כתבה ריקי זקן. עכשיו כבר לילה, הנה הירח מלווה אותי למיטה. אני רוצה סיפור לפני השינה, סיפור על שלושה דובונים ונסיכה. ויבוא נסיך אל היער וירקוד עם הנסיכה ריקוד קסום, והירח מלווה אותם. והדובונים יספרו להם סיפור לפני השינה, סיפור על ילד קטן שנכנס למיטה.
והירח מלווה אותו. עוד סיפור, אמא, כתבה, ריקי זקן. עוד סיפור אחד, אמא, לפני שארדם. חבקי אותי, אמא, לטפי את ראשי, ספרי. עוד סיפור אחד, אמא, לפני שארדם. את הסיפור על התינוקי אני הכי אוהב. ספרי לי, אמא, על התינוקי שהייתי, על צעדיי הראשונים. איך נפלתי, איך קמתי, איך למדתי לשיר. ושירי לי, אמא, הלילה כבר כאן. רק עוד סיפור אחד, אמא, לפני השינה. רק עוד סיפור אחד, ספרי לי, רק עוד סיפור אחד. ספרי לי איך נופל כוכב ואיך מסתדרים בלעדיו. וחבקי אותי, אמא, לטפי את ראשי. אמא, אל תלכי וספרי. רק עוד סיפור אחד, אמא, לפני שארדם. שיר ארס, כתבה ריקי זקן. אני כל כך עייף, בא לי לישון לי בכיף, להיכנס למיטה חמה ומפנקת, ולבנה אליי לוחשת. לילה טוב, לילה טוב. יורד כוכב ומנשק, ומתרחק לו, מתרחק. בא לי ליישר כפות רגליים, להמריא אל השמיים. בא לי להתקרבל עד לאוזניים. עם חבריי הטובים, הבובות הדובים, הם אליי לוחשים. לילה טוב, לילה טוב.